אני רוצה להגיד לילדים פה, לבחורים שכאן, לא יודע מה אתם עוברים, אבל היום אני נתקל בזה הרבה. אני נתקל בילדים חצופים מאוד. אני יודע שזה לא אתם. אני יודע שאתם לא כאלה. אבל אני אומר, יש ילדים חצופים מאוד בדור הזה. אז זה פנים כפויי טובה, ואני אומר לכם, כואב לי על מה שאני שומע. ואני רוצה פה להגיד לכולם, שלא תשכחו את זה אף פעם. כי אני שומע דברים שזה מזעזע אותי, מכעיס אותי, גם אומרים לכם, מוציא אותי מדעתי. אני שומע את האבות האלה, אני בוכה איתם. אני ברוך השם משתבח שמו לעד חס שלום. אני לא יודע איך אני, אם זה מצב כזה, אני לא חס שלום. הילדים שלי ואני זה אינפוזיה. זה קשר מטורף של יום יום כל היום. אני לא יודע אם חס שלום זה היה נופל אצלי, הייתי שורד את זה. והיום אני שומע ילדים חצופים, איפה אבא שלי היה? כל היום היה בעבודה. בקושי היה בבית. איפה הוא היה שאימא שלי הייתה? והאימא גם. מה, אני גידלתי אותם? איפה היה אבא? מי היה שם בשבילהם? ואני רוצה שתזכרו דבר אחד פה, רמת גן, אהובים שלי. תזכרו את ההדמיה הזאת כל החיים שלכם. זה נכון שאימא מחזיקה בילדים שלה. יושבת על הכיסא ומחזיקה את הילדים. ילד פה, ילד פה, ילד כאן. אמת, היא מאכילה אותם, היא מניקה אותם, היא שומרת עליהם, היא מגדלת אותם. היא מרדימה אותם, היא מלבישה אותם. אף אחד לא ייקח את זה לאף אמא. אבל אל תשכחו שבזמן שהאמא יושבת בבית עם ילדים על הידיים, יש אחד שמרים את הכיסא הזה עם הילדים והאמא ביחד ומחזיק אותם רגע רגע, שנייה שנייה, מפרנס ומאכיל אותם, ורגע רגע נותן להם לשבת בביתך בבית בזמן שהוא בחוץ עובד. נכון, אבאלה. האמא יושבת בבית עם הילדים. אבל בסוף את הבית, את החשמל, את הארנונה, את הגז, את המים, את הפינוקים, את הבית ספר, את הגן, את הבגדים, את הכביסה. יש מי שהולך נקרע ולא נמצא בבית בזמן הזה, זה אבא שמחזיק את כולם. שאת זה אף ילד לא ישכח בעולם. אף ילד.